הידעת ש-75% מהלקוחות בישראל עושים מחקר באינטרנט לפני שהם מבצעים רכישה? כשהלקוחות שלך נמצאים באינטרנט, כדאי שגם אתה תהיה. היום, אתר אינטרנט חשוב לעסק לא פחות מטלפון. לקוחות מצפים למצוא מידע על העסק שלך, בקליק אחד. עכשיו תוכל לעזור להם למצוא אותך, בקלות. עסקים בישראל צומחים ברשת הינה יוזמה שקמה בכדי לעזור לעסקים כמו שלך, לחסוך את הטרחה, הזמן והעלויות הכרוכים בהעלאת אתר לרשת. תוכל לקבל אתר אינטרנט ויחסון לשנה, כתוב ודומיין, תמיכה והדרכה ואפילו כרטיסי ביקור, והכל בחינם. זה עד כדי כך קל, וזה יכול לקחת רק 15 דקות. אז בין אם אתה ספר, רואה חשבון, מאלף כלבים או חנות פרחים, בוא ותעלה אתר לעסק שלך, ותעזור ללקוחות כאלה, כאלה וגם כאלה, לראות את כל מה שיש לעסק שלך להציע. זה פשוט ולגמרי בחינם. בוא, תתחיל כבר עכשיו.